אני אורי רבינוביץ', חקלאי במושב צופית, דור שלישי מ-1980. חקלאות זה יצירה, חקלאות זה אומנות. חקלאות זה פשוט לקום כל יום בבוקר עם חיוך על השפתיים. כיף גדול. הכסף שאנחנו אמורים להרוויח או לא, זה אמור שנמשיך לקום ולעשות את מה שאנחנו אוהבים, כמו באומנות. זוהי החקלאות וזה חקלאי אמיתי, לדעתי.